סגן יובל יופה, זכרו לברכה, נפל בקרבות ברצועת עזה בתחילת המלחמה היום. הוא היה אמור לחגוג את יום הולדתו ה-22. מצטרף אלינו אחיו שחר יופה. שלום לך. היי, ליטל, ערב טוב. אנחנו כמובן משתתפים בצערכם, ואני מבינה כמה שהיום הזה קשה לכם במיוחד. כן, כל התקופה האחרונה היא תקופה קשה, אבל כשזה מגיע להיום, היום שבו יובל היה צריך לחגוג את יום הולדתו ה-22, אז היום הזה הוא מקבל עוד צורה של מורכב. ספר לנו קצת, שחר, על סגן יובל, זכרו לברכה, אחיך. יובל, אחי הצעיר, הקטן מבין שלושה, אני, עומרי ויובל. יובל היה נולד וגדל כל חייו במושב צופית, דור רביעי במושב. סבא וסבתא רבא שלנו ייסדו את המושב ב-1933. יובל היה ספורטאי כל חייו, שיחק כדורגל, היה מגן שמאלי. בגיל 17 הוא קרע את הרצועה בברך, ובעצם הקריירה שלו ככדורגלן הגיעה לסיומה, וגם ירד לו פרופיל רפואי לצבא. ויובל, כמו יובל, לא היה מוכן לקבל את זה ש... הוא לא יוכל לתרום בעזרת שירות משמעותי בצבא, ובעצם יצא למסע להעלות את הפרופיל כדי לשרת ביחידה הכי מובחרת שתוכל לקבל אותו עם הפרופיל שיהיה לו. ובמסגרת זה הוא גם יצא לשנה של מכינה קדם צבאית במכינת תבור בנוף הגליל, שנה שהייתה מאוד משמעותית גם לו וגם לחברים שלו במכינה, במחזור במכינה, וגם לחבר'ה שהוא פגש בנוף הגליל והתנדב איתם. ובעצם הוא חיפש בצבא את המקום שבו הוא יוכל להיות מפקד הכי מהר וקצין הכי מהר, ובמסע החיפושים שלו הוא הגיע באמת לחיל שריון. הוא התגייס לחיל שריון חדור מטרה ומוטיבציה לשרת את השירות הכי משמעותי, והוא באמת עשה את השירות הכי משמעותי שיכול להיות. הוא מסוף האימון המתקדם, קורס מטקים, קורס קצינים, סיים בהצטיינות מופת, שזה הצטיינות שהחברים והסגל בוחרים. מדהים. ובעצם קיבל שיבוץ להיות גנן, מה שנקרא, מדריך בקורס מטקים. מלח הארץ, פשוט מלח הארץ, ואתה מחליט, שחר, להקים עמותה בעצם, שתנציח את זכרו של יובל. נכון, קמנו מהשיבה ולא היינו מוכנים שהדרך של יובל תיפסק, ובעצם התחלנו לחשוב איך אנחנו ממשיכים את הדרך הזו. הדרך של עשייה של טוב ולפגוש אנשים ולהשאיר בהם חותם, ובאמת שהדרך של יובל לא תיפסק, והקמנו עמותה. לעמותה קוראים זוכרים את יובל, העמותה להנצחת חיה ודרכו של יובל יופה. היה חשוב לנו גם להכניס את הדרך שלו. ובעצם העמותה הזו זו עמותה שתעשה הרבה טוב. היא גם, אנחנו מקימים תוכניות מנהיגות. אנחנו גם מתכוונים להקים מגרש כדורגל על שם יובל במושב, שזה לחבר את האהבות הגדולות שלו של המושב והכדורגל והספורט. ובעצם אנחנו גם נשמח לאנשים שיצטרפו אלינו לאורך הדרך, בין אם זה להיכנס לאתר של העמותה שהקמנו, אתר שמספר על יובל, סיפור חייו, יש תמונות שלו שמה, וגם יש שם אפשרות לתרום לעמותה ובעצם להצטרף אלינו ולהצטרף למעגל הזה של עשיית הטוב ולהמשיך את הדרך של יובל. כן, אז חפשו באמת עמותת זוכרים את יובל. שחר יופה, אני רוצה להודות לך על הרעיון הזה, וכמובן להשתתף שוב בצערכם הכבד. תודה. תודה רבה.